בבקשה, ואכלת ושבעת את השם, וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. כתוב בתוספתא בסוף מסכת ברכות, שלומדים מזה שמברכים את השם על הארץ הטובה, מברכים על הערים, על הגבעות, כשהולכים ורואים, הרואה מקום שנעשו ניסים, כך מתחיל פרק התשיעי בברכות במשניות, אחרי זה יש שם על הערים, על הגבעות, מברכים. צריך לברך את השם על כל הדברים הטובים שהשם עשה לנו. וזה מה שכתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה שנתן לך, דורשים את זה מהפסוק הזה. ומי שמתבונן שם בפסוקים מסביב, לכאורה זה פשט הפסוקים. שאנחנו רואים את הארץ שהשם הביא אותנו, ארץ יפה, ארץ נפלאה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות, יוצאים בקו בהר, ארץ אשר לא מסכנות תאכל בלחם, ארץ עם הרבה הרבה שבח. ורואים את כל הדברים האלו, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. ומה קורה אם אתה לא עושה את זה? מה קורה מי שלא מברך את השם? אז ישמר לך ותשכח את השם, ויש שם סדר שלם, צריך לא לשכוח את השם, וזכרת את השם אלוהיך, כי הוא ניתן לך כוח לעשות חיל. כלומר, כשאנחנו הולכים ורואים את שבח הבריאה, ומברכים את השם, אנחנו זוכרים את השם. ואם אנחנו לא מברכים את השם, אנחנו שוכחים את השם. זה מעניין שזה בדיוק יוצא, תמיד הקריאה הזאת יוצאת בימים שעם ישראל הרבה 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 רגילים לצאת לטיולים. זה בדיוק, זה עניין כזה, לזכור שבאמת הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אבל המשנה בסרט ברכות לא עוצרת בהרואה מקום נעשו ניסים לישראל. במשך הפרק פתאום יש, לא יקל אדם את ראשו כנגד שער המזרח, לא ייכנס להר הבית, מקלו, מנהלו ותרמילו. לכאורה, מה הקשר בין זה לזה לפרק? מי שיסתכל שם בסרט ברכות לא יבין מה הקשר בין חצי הפרק הראשון לחלק השני של הפרק. אני חושב שהפרק הזה בא ללמד אותנו דבר מאוד מאוד מעניין. לאן אנשים הולכים לסיבוב? לאיפה הבן אדם הולך לסיבוב? בן אדם הולך, כמו שאמרנו, בן אדם הולך לזכור את השם. אז כשבן אדם יוצא לטיול, הוא רואה ערים, גבעות, ימין נהרות, אבל לאן הוא יוצא? הוא יוצא להר הבית. הוא יוצא, יש לו עכשיו זמן. הוא בן אדם עכשיו יצא, מה שנקרא, בן הזמן, עם חופש, דברים כאלו. לאן הוא הולך? הוא הולך להר הבית. הוא זוכר את השם, הוא צריך לזכור את השם. איפה זוכרים את השם? זוכרים את השם פה, במקום הזה. הוא צריך לזכור את הר הבית. אז יש לנו מיד באותו פרק שאומרים לנו איזה ברכות מברכים מי שיוצא לטיול, אז יש גם איזה הלכות, איך נכנסים. אל תחשבו שלהר הבית נכנסים עם טיול, כמו טיול, עם תרמיל, עם מקל, עם מקל טיולים, עם נעליים מלאים אבק, עם איזה פאוץ' כזה, איזה טיול זה. הר הבית זה בית, הר הבית מגיעים, עד הר הבית מגיעים כמעט כמו מטיילים. אבל אחרי זה מגיעים לפה, צריך לדעת, הגענו הביתה. לא נכנסים עם נעליים, מאות כל הבוץ, כל הדרך, הולכים. בלי נעליים, לא ייכנס להר הבית מקלו, במנהלו, מתרמילו. הפסוק אומר בתורה, איך יוצאים לדרך, ככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ורגליכם, מקלכם ואתכם. בדיוק שלושת הדברים שהמשנה אומרת, שלושת הדברים האלו, שהם שלושה דברים של יוצאי לטיול. עם ישראל, יוצאים עכשיו בימים האלו לטיול, תדעו לכם, הטיול הכי חשוב זה לבוא עד פה, ואז להגיע פה, הביתה, ולברך את הקדוש ברוך הוא, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה שנתן לך, הארץ הטובה, הטובה ו... ירושלים הטובה, הר הטוב הזה והלבנון, לבוא לראות את בית המקדש, והקדוש ברוך הוא יעזרנו, שבאמת נראה פה את הטובה והברכה מהמקום הזה. יש איתנו חתן בר מצווה, שצריך לברך אותו, שכן במקום הזה יברך אותך, שתגדל בתורה, ביראת שמיים, במעשים טובים, לעשות כל רצונו בלבב שלם, נחת להורים, למשפחה, קיים את כל המצוות, ושתזכה כבר עד גיל 14 להקריב קורבן תודה במקום הזה, לשמחה. Mm.